מחזור זין. סיים שמינית, במקום ללמוד אני חקלאי כותב כרובית, מדפיס כדור דורך על קקי של סנונית, בבית מדרש אני הופכת לערכית. עמוד תיכון כאן, קרוון בלגן, הגעתי לכאן, ראיתי בניין, ניצחנו את הרוח, יעל הסתדרים, תשמע בבגרות, אני לא מעתיק. נתנה לי נכשל, אמרה לי תפרוש, וואלה הדס, אכלתי את הראש! היה סמינר, אהובה עליי, בערב בנו אותי, בא אליי! ביי ביי! העופות בוכים שולחנות, שניצל של אמא, קובל יצינה. מדליק את המזגן, ישר הן צורכות. תביא פשמינה. סיים שמינית, במקום ללמוד אני חקלאי כותב כרובית, מדפיס כדור דורך על קקי של סנונית, בבית מדרש אני הופכת לערכית. נגמר המלווה, יש מכונית, יורד לפלאפל, קונה לי פחית. הולך חזרה בידי מביטה, רואה שם את גומל לומד בכיתה. ויש את חיצון פתאום יש לו טעים, תמיר מאחור מגדל פלפלים. הלכנו לישון ממש מאוחר. מזל שהשער שוב מקולקל. בקורונה נכנסתי לזה עם כותונת. קפץ הבריכה לפני המתכונת. בהכל קשור שברתי את הזרת. להתקבל למכינה, יעלי עוזרת. עוד שמיניסט נכנס עכשיו, כל השישיסטיות עליו. סיים שמינית, במקום ללמוד אני חקלאי כותב כרובית, מדפיס כדור דורך על קקי של סנונית, בבית מדרש אני הופכת לערכית. חדר מורים מארגן ארוחות, ביצה וג'חנון, לחוך ומגנום. נכנסת שומעת עליי מרחלות. רואה את שמחה. עכשיו עוזבים, כל כך עצובים, נשבע ראיתי את תובל בוכה בין הפחים, מכינה שמשית צבא, לאן עכשיו הולכים? תיכון כאן זה משפחה שלא מחליפים. איך שהם סובלים בערבית ופיזיקה, טלי כמעט פוצצה לי את ההפקה. סגי שחור, סגי לבן יצאו מאומנות, ושימו את השנה בהצטיינות. פנינה, מיכל, רועי ושרית, נתון מתכונת זו כבר עשירית. אהובה כתבה במחברת מסע, איבדתי אותה בנשוא מוסע. הדס המורה, מחר אמורה לטוס לקריבים, היא כל כך רוצה לסיים את השמינית, השנה נגמרה. פתחה בלעדינו שנה הבאה. במקום ללמוד אני חקלאי כותב כרובית, מדפיס כדור דורך על קקי של סנונית, בבית מדרש אני הופכת לערכית. סיים שמינית, במקום ללמוד אני חקלאי כותב כרובית, מדפיס כדור דורך על קקי של סנונית, בבית מדרש אני הופכת לערכית. מישהו רוצה להסביר לי מה זה מחברת מסע? מאיפה לי לדעת מה זה מחברת מסע? תודה רבה.